בעוד שבוע וקצת תצא לדרך אחת הרפורמות הגדולות שידעה מדינת ישראל, הרפורמה בביטוחי הבריאות. הביטוחים יהפכו אחידים, שקופים, בתקווה גם זולים יותר. גל חן, אתה עושה לנו סדר. כן, גדעון, שים לב לנתון המדהים הזה. כמעט אחד מכל 3 ישראלים משלם היום פעמיים על אותו כיסוי ביטוחי. בכמה ביטוחים שונים, זה אלפי שקלים. המחיר של זה לציבור באופן כללי מוערך ביותר מ-750 מיליון שקלים בשנה. למה זה קורה? תראו, המצב בביטוחי הבריאות בישראל היום הוא כזה. לכולנו יש ביטוח חובה, בקופות החולים חייבים לעשות את זה. אנחנו יכולים לקנות מהקופה ביטוח משלים, נוסף. זה מכסה עוד כמה דברים במחיר נמוך יחסית. אבל זה הרבה פעמים חופף עם ביטוח בריאות פרטי נוסף. מציעים לנו אינסוף פוליסות, חבילות שמכסות המון דברים בבלגן ענק. אבל מחודש אוקטובר הקרוב זה הולך להשתנות. עדיין, יהיה את החובה בקופה ואת הביטוח המשלים בקופה, אבל מעכשיו יהיו חבילות קבועות בביטוח הפרטי, בלי כפל. קודם כל ביטוחים בסיסיים שקופת החולים לא תכסה, תרופות שמחוץ לסל, ניתוחים בחו"ל, השתלות. על גבי זה יהיה אפשר להוסיף ביטוח פרטי לניתוחים בארץ, זה אפשר לבחור יותר רופאים. יהיו כמה רמות שונות של מחירים כאן, בהתאם להשתתפות העצמית. על גבי זה אפשר להוסיף עוד ביטוחים למיניהם. אשפוז, תרופות, ייעוצים ועוד ועוד. זה יהיה אחיד כולל, יהיה אפשר להשוות מחירים כמו שצריך. בנוסף, יהיה אסור לשווק לכם את אותו ביטוח שכבר יש לכם, יהיו חייבים להציע לכם הנחה קבועה ל10 שנים, וגם תוכלו לקנות ביטוח, כל ביטוח כזה, מחברה שונה, תחרות אמיתית. הנה מה שאומר לנו סוכן הביטוח עומר אשכנזי. אז מה שאתם צריכים לעשות למעשה זה לבקש מהגורם המשווק, שזה סוכן הביטוח או חברת הביטוח עצמה, לקבל את הגילוי הנאות של הפוליסה ולבדוק האם כדאי לכם לרכוש את הכיסוי כדי שלא תשלמו פעמיים ולא יהיה לכם כיסוי כפול גם בקופת החולים וגם בחברת הביטוח. עכשיו מצטרף אלינו דוקטור עדי ניב יגודה, מי שישב בוועדה שגיבשה את הרפורמה הזו. שלום לך, ערב טוב. ערב טוב, גדעון. בואו רגע נדבר על הבוקר שבו הרפורמה נכנסת לתוקף, זה יקרה בעוד שבוע וחצי. האם אני צריך בבת אחת לבטל את כל הביטוחים הפרטיים שהיו לי עד היום, או לבנות את זה אחרת? אז כנראה שכל אחד מהאנשים שצופים בנו כרגע בבית, יש לו איזשהו כפל ביטוחי והוא משלם תשלום מיותר, ולכן ביום שלאחר שהרפורמה תיכנס לתוקף, ההמלצה החמה היא לכנס לאתר שנקרא הר הביטוח, זה אתר שהוא מנוע איתור, מנוע מידע חינמי, שם כל אחד ואחת יכולים לדעת איזה ביטוחים יש להם, ואיפה פתאום נוצרה להם כפילות, ולנסות ולראות איזה ביטוח עליו ניתן לוותר, על אותו ביטוח פרטי, שאולי אתה משלם היום פעמיים, על אחד מהם תוכל לוותר ולחסוך כסף. אז שוב, באתר הזה, הר הביטוח, אני רואה בדיוק איפה יש כפילויות, ואז אני יכול לבחור את האופציה הזולה, אותה להשאיר לבטל את השאר. השב"ן, הביטוח המשלים של קופות החולים, נשאר כשהיה, נכון? לא צריך לגעת בו. נכון מאוד, השב"ן זה ביטוח שהקופות חולים מוכרות, הוא ביטוח מצוין, אגב, הוא ביטוח גם עם מאפיינים סוציאליים, הוא מאפשר לאנשים, גם אם הם חולים, לרכוש את הביטוח, מה שהם לא יכולים לעשות בביטוח מסחרי, הביטוח הזה יישאר כמו שהוא, ולהפך, הרפורמות באות לחזק אותו, כי אנחנו נראה שבעתיד, רוב האנשים את הניתוחים שלהם יעשו דרך השב"ן. כן, אז מיד נדבר גם על הניתוחים, אבל אני רוצה להתחיל איתך מהבסיס, ראינו במה שהביא לנו גל, בביטוחים החדשים יהיה ביטוח בסיסי אחיד, להרבה מאוד דברים שבעצם מחוץ לסל, ביטוח גם שצפוי להיות זול, הוא מתאים לכולם או רק למסוימים? אז המטרה זה לעשות את הכל פשוט. מעכשיו, אם יש שונות מאוד גדולה בין המוצרים, עכשיו כל ביטוח, למעשה כל רובד, יהיה אחיד. התרופות זה יהיה אחיד, המחלות קשות יהיה אחיד, ואז אתה תוכל להשוות רק את המחיר. מי מציע לך את המחיר הנמוך ביותר וללכת אליו, בהינתן שהכל אחיד? עכשיו, איזה ביטוח כל אחד צריך? זה בהתאם לגיל שלו, למצב הבריאותי שלו, כן. הזכרת את הביטוח לניתוחים, שגם ככה אנחנו מבינים שקופות החולים מכסות, אז למה בעצם צריך את הביטוח הפרטי גם על הניתוחים בישראל? אז למעשה מה שיקרה, וזה ייכנס לתוקף בשלב השני של הרפורמה, זה אנחנו כבר לא נצטרך כנראה את הביטוח הפרטי לניתוחים, הכל יעשה דרך השב"ן, דרך אותו תשלום שהוא יחסית גם זול יותר, בשב"נים של קופות החולים. אגב, זה מהלך שצפוי להוריד לכולנו כ-30% מהעלויות שאנחנו משלמים בתחום הבריאות. עדי ניב יגודה, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה.